היא צורחת עליי במתאמן הזה, אני לא מסתכלת. למה הם עושים את זה? אוי, גלולה. גלולה, מי שכחה גלולה? קמק זונה אבל משכורת ג'וב, הברכיים כבר מתחילות לכאוב, יוצאת לעוד תרגיל ויוציא הפטור, מן סחרית לא מצליחה לסגור. עולה מטבח, עוד טפה, שמר שלי מוטש, חוזר איתי מאוד סיבוב ושמן גלגלש. בפלוגה מרימה מול אדומה, עוד עד קלה, מתאמן מחוויל רוורס, תקל לי על האס. משבר זונה, לא ישנה, רוצה טבעת, נשארתי בפלוגה, יתומה בלי אף אחת. איפה היא בא? בייבי? מייבי. בואי כי נהיה פה קצת בודד לי, מגלגלת ונהיה קצת כבד לי, שץ בכל מקום מעלה אותי לגרדום. קמק זונה אבל משכורת ג'וב, הברכיים כבר מתחילות לכאוב, יוצאת לעוד תרגיל ויוציא הפטור, מן סחרית לא מצליחה לסגור, מתכופף איתך להיות כפתור, כל השציות עומדות בתור, הנפצות כמו מים, לא נשברתי בינתיים. בת שלך, באפנה נחשי מישהו מחתימה עכשיו בנשקייה. מה קרה? ממי לא עובד לך קשר חוץ? כדאי שתלמדי שהמכלול הוא די נחוץ. שוב רוורס בלי מכווינה, והמקי תאונה, היא מתקשרת אני עונה, היא מבינה אני זונה. קמק זונה אבל משכורת ג'וב, הברכיים כבר מתחילות לכאוב, יוצאת לעוד תרגיל ויוציא הפטור, מן סחרית לא מצליחה לסגור, מתכופפת אף להיות כפתור, כל השציות עומדות בתור, הנפצות כמו מים, לא נשברתי בינתיים. מרימה את הפלוגה זה הדיבור, אמא כבר עזרה לב שבור, מתאמן שלי כבש את האיתור, לדבר על המדלף זה אסור, משצצת ומושפלת בציבור, משבר זונה נו נמאס מה קשור, הריאות שלי קורסות צריכה צנתור, נשארתי רק אני והחתול. מיאו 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 מיאו. אני בית גר זונה, משצצת גם את הקצינה, תמיד בוואסך מלחמה, 89 מפירו לבהמה, למדלף והלוואי, רוצה את המשבר מאחוריי, הסרור שלי תמיד עליי, 87 יאללה ביי. Shit back.